מה אגיד לכם? אני לא יודע איך, אבל כל פעם שאני בירושלים, הרגליים שלי מובילות אותי הנה לשכונה. לשכונה שלי בירושלים. עזבתי את השכונה לפני הרבה שנים, אבל בכל פעם אני חוזר לבקר אותה. הנה כאן אתם רואים את הבית הזה. פה נולדתי לפני 40 שנה. בחצר הזאת, מול הבור, היו לנו 34 מיני עציצי פח שונים שאימא הייתה מסיידת לבן. בוסם, ציפורן, שושנה. נאנה. רודה, שיבה, מיורנה, חנומילה, ועוד ועוד ועוד. ובכל פעם שאני מבקר פה, והיסמין פורח ורחו מתפשט באוויר, אני שומע את קולה של אמא. וכאילו הכל קם שוב לתחייה. מי ימי עוד לא ראיתי ציפור על השיח היסמין לבנה כמו הפרח ומה קורה כל כך ברוך הבא, מושוניקו, ברוך הבא. ברוך הבא, מושון, ברוך הבא. ברוך הנמצא, אני חשבתי... ברוך הבא. ברוך הנמצא, אני חשבתי שאני לבדי. בשכונה אתה אף פעם לא לבד. בשכונה אתה אף פעם לא לבד. לא לבד, מושון. ססבו ירמוזה, לנתקו מול הרוזה, לא רבי תורגיה, באמת איזה קרדיה פרדו, תן קוברי. Piejo no me deja vivir el día en llora la noche canta y como yo voy a vivir tengo marido viejo no me deja vivir el día en llora la noche canta y como yo voy a vivir. שתי קווה, אנחנו אוהבים לשתות קווה עם אנשים טובים. לא, באמת, תודה, פעם אחרת. אולי קצת מים וריבת תפוזים? ריבת תפוזים. אולי ריבת מיש? ריבת מיש מיש. היי, תחלקו. תודה רבה. מספה? בימבריו. בימבריו. קורבייה? תודה רבה. פז'ואל. פז'ואלוס. מרוצ'ינה. מרוצ'ינוס. רגע, רגע, אולי הוא רוצה איזה דבר מלוח. לא, באמת. אולי בורקס של גבינה. בורקיטס מושוניקו. לחמיזיקה. לחמיזיקה. פסטליקו. פסטליקו. היי, רבוגאצ'ס. לא, באמת, תודה, פעם אחרת. בשמחות, אה. אחי, זה ביישן איזה ביצה של צפרדיה, זה דבר טוב. ביצה של צפת, מה זה? זה וווס דרנה, אתה רוצה? נותן הזמן, סענו כבסטה. שניקה, תהיה בריא, תהיה בריא. אחרי שגמרתי את האוניברסיטה, קניתי סחורה באיסטנבול. מכרתי סחורה בפריז. עשיתי הרבה כסף. מה שאלה? הפסדתי את הכסף. שמי משה. אבל בבית קראו לי מויז, ומי שרצה להרגיז אותי קרא לי מושון. ומי לא רצה להרגיז אותי?
אני נולדתי לשבעה חודשים, יצאתי קטן, בנס נשארתי בחיים. כך סיפרה לי אמי סולטנה בדמעות. אמא, זה אני? מה, ככה נראיתי? מסכן, יחרם? מסכן, יחרם. של יאו הנביא ישמור עליו. אמן ואמן. כזה קטן. יהיה גדול. אמן. כשנולדתי שמו אותי בתוך אינקובטור. זה היה ארגז בשביל ביצים. סחרה. שקנה אבא מערבים וריפדו אותו בצמר גפן. ושם גדלתי עד שצמחתי, זרקתי גובה. בבקשה, זה אני. ואחר כך העבירו אותי להריסה. היי, בלישון, חביבי, לישון. אמא, אמא הייתה מנדנדת את ההריסה והייתה שרה לי. אך נני, נני קרלישו, אלישו דה לה מדרה. De chico se haga grande. Ach, durmite mi alma, que tu padre viene con mucha alegría. אני יושן. שני ילדים עיקו אותי, מה יכולתי לעשות? הלכתי, סיפרתי לאבא. אמן אמן, מלך השכונה הוציא פקודה שלא ידברו איתי לשבוע, אמר שאני מלשין. דרינגה. דרינגה. לא אכלו איתי, לא דיברו איתי, לא שיחקו איתי. חרם מוחלט. ואוי ואבוי למי שמפר את החרם. עבר עליי שבוע נורא. ובכל ערב היו מתאספים כל הילדים של השכנים ושרים לי במקלה. דרינגה מסריח במי למכור אותך, ועד כוס ערק מכרתי את עמך. דרינגה פיגיינדו, ומרי דיבנדו, את ומר אלה ונדי, פורום בזודי רכי. דרינגה פיגיינדו, יומלין דיבנדו, את ומר אלה ונדי, פורום בזודי רכי. אמא! דרינגה פיגיינדו, ומרי דיבנדו, שלום, שלום משום. שלום בציון. איפה אבא? לא בבית. כל מי שאני מחפש, אין בבית. בשביל מה אתה צריך את אבא? בעניין חשוב. באיזה עניין? בעניין אליהו הנביא. אליהו הנביא? כן, אני מוכרח לראות אותו. רגע, מה, אתה רוצה שאבא שלי יסדר לך פגישה עם אליהו הנביא? הוא אמר שהוא ידבר עם הרב, נכון? ומה שהוא יגיד לי אני אעשה רק בכדי לראות את אליהו הנביא. באמת? כן. כן, אבל מה אתה רוצה מאליהו הנביא? שום דבר, שום דבר, אני רק רוצה לראות אותו, זה הכל. רק לראות. טוב, אז מה אתה עושה? אני לא יודע, משה. אני לא יודע. בנציון. מה? בנציון, אתה יודע מה? מה? אולי אתה תעשה הרבה מעשי צדקה, אז אליהו הנביא יתגלה לך. מוכן, מושון, מוכן, אבל איזה? אולי תיתן צדקה לעניים, שמן לבית הכנסת, תאסוף פירורי לחם. עשיתי, מושון, הכל אני עשיתי. אז אולי תעשה תענית. אני עושה, פעם בשבוע, כל יום חמישי אני עושה. אולי תעשה פעמיים בשבוע. פעמיים בשבוע? כל יום שני וחמישי. טוב, אני אעשה. תגיד, מושון, כן. כמה זמן אתה חושב אני צריך לעשות תענית? איזה, ככה, חצי שנה יספיק ככה. זה באמת שנה. לא, אז אולי יותר טוב, שנה. מה שבטוח, בטוח. שנה, מראש חודש ניסן עד ראש חודש ניסן. כן, זה טוב, זה טוב מאוד, אליהו הנביא בטח ישמח. טוב, אז תגיד לי אבא, שנה נדר. בציון, בציון, אבל אם אתה תראה קודם את אליהו הנביא, אתה מוכרח להגיד לי. בטח, חביבי, למי אני אגיד אם לא לך? הרי אתה החבר הכי טוב שלי, אה? טוב, אז תגיד לי אבא, נדר שנה, אני עושה שנה אחת תענית. בן ציון, רק שיהיה בריא.
כאן בבית גרה פעם אחת ויקטוריה היתומה. אתה שופך את פנינו לתוך שבעה ביבי שופכים? רגע, רגע, מה? אסור לספר על ויקטוריה. אסור, אל תשליך בוץ בפני. כן, אבל אני לא מספר על החתונה, רק על ויקטוריה. בסטה, מושון, בסטה. לא רוצים לשמוע. על השמה שלנו, אבו רפול מזרחי, מותר לספר. הייתי אבו רפול לספר. כאן בחצר, מול הבור, בשעה 3:00 AM, היה עומד השמה שלנו אבו רפול מזרחי, ובקולו האדיר מעורר אותנו לסליחות. היידה שיספר על אבו רפול, העיקר לא על ויקטוריה. רק זה היה חסר, ויקטוריה. אבו רפול מזרחי, השמה שלנו יתחיל לספר על כולנו, לאן נגיע? לא חשוב, לא חשוב. לא חשוב, רק שלא יספר על ויקטוריה. רק לא ויקטוריה, רק לא ויקטוריה. היידה, אבו רפול מזרחי כסה, אדיו סיניור אלמור. סליחות. יא מרדכי, קום כבר פסגדו, לבית הכנסת, דחיל רבק. הבית הנות נפוחה לו מהחמין שאכל אתמול. חנסור נגה, יקום את עורר כארי לעשות רצון בוראו. סליחות. סניור יהושע, פקח עין כי אתה עין, כי כולנו הבל ובצווארנו חבל. חמקסטל, יקום בכבוד, סליחות. יאללה יא חביבי, יאללה יא עיוני, סליחות. חוואג'ה זלמן, חוואג'ה זלמן רוזנגרטן, סליחות. סביחס, קומשון, שתית אויב לעבודה סבוירת. הנה אורת, סלמתו. חלבן האשכנזי הזה שבא לגור בשכונה, קם ראשון לבית הכנסת ואלה נוחרים. והתפילות שלו עולה כבר בדרך. אחר כך מתפלאים הספרדים, למה משיגים אותם אפילו בשמיים. סניור יהושע, יקום יקרא בתחנונים, סליחות. ולק זה קבצן בקבצן. כמה ממון יש לו, אפילו הוא בעצמו לא יודע. אבל לא טוב לו, ככה זה. כשהבן אדם נהיה עשיר, פתאום הצלחת נראית בעיניו קטנה, ואשתו מכוערת. סניור צ'ליבון! צ'ליבון, סליחות! זה צ'ליבון, רב עם הבן שלו, ועכשיו יש פרגות ביניהם. וכסף אין לו. אמנם הבן נותן לו לפעמים, אבל כבר נאמר. כשהאב נותן לבן, צוחק האב וצוחק הבן. כשהבן נותן לאב, בוכה הבן ובוכה האב. יא מרדכי, אתה עוד מחר, סליחות, מרדכי. זה מרדכי, מנשק מזוזות וגונף פיתות. אבל מסכן, מסכן, רק בנות יש לו. 5. כשנולדה השלישית, קילל את אשתו. נולדה הרביעית, זרק עליה את כל הכלים. נולדה החמישית, ברח ליפו. עד שהחזיר אותו החאג' לוטפי. אמר לו, ולק, מה אתה רוצה מאשתך? מה היא אשמה? יש פתגם בערבית שאומר, אל ארד אודמק, האדמה לפניך, בתזרע פג'ל, תזרע צנון, בתלה פג'ל, יצמח צנון, בתזרע בטאטה, בתלה בטאטה. איי, מה לעשות? מה לעשות? כפרת עוונות, זקנתי, עבריי כבדו עליי. טוב, מה זה החיים? יום אחד יבוא הימח שמו, יגיד לי אבו רפול, היידה. טוב, רגע, רגע. טוב, רגע, רגע, איך תהיה תחיית המתים? מה זה, ככה כולם יקומו? אדם הראשון, שאול ודוד, יהושע בן נון, המלך קינג ג'ורג', הרמב״ם, הגרגשים וגם חרבונה זכור לטוב, וכל היהודים וכל הגויים מכל הדורות, טוב איפה? איפה יהיה מקום לכולם? טוב, נגיד יהיה מקום. איך? הקדוש ברוך הוא ירחיב את העולם. אבל כשאני אקום לתחייה, איך אקום? ככה זקן, בלי שיניים, נחיריים מנטפות, עיניים טרוטות, אפילו כוח לקום לא יהיה לי. אמה, תחיית המתים. חס ושלום שלא אקבל עונש על המחשבות האלה.
פעם אחת ויקטוריה היתומה. אני כבר התחלתי לספר לכם עליה, אני מקווה שיתנו לי לגמור. איזו בחורה. איזו בחורה, כשאני נזכר בה אפילו עכשיו, אני מרגיש דפיקות בלב. כשאחותי מטילדה התחתנה... אל תבייש אותנו, מושניקו. מושניקו, אל תלבין פנינו ברבים. רגע, אבל אני רוצה... די, אבסטה, נו מוזג אז רזה. לא נותנים, לא נותנים לספר על ויקטוריה. איפה היינו? אחרי הצהריים... היינו חוזרים מבית הספר, חוטפים כמה פרוסות לחם מרוחות בשמן ופלפל אדום ורצים לשחק. היינו משחקים מדרדת החשיכה. חשמל לא היה. ובכל ערב היה מופיע מדליק הפנסים מהעירייה וכולנו מתרוצצים סביבו. כשהיה מתעסק בפנס, בלוקס, היה מוריד אותו מעמוד, ממלא אותו בנפט ואחר כך מנפח, מנפח, מנפח. הרבה טוב, תבוא חביבי. אבל אמינה, עוד לא הכנת שיעורים, הייתה הביתה. מושניקו, האוכל מתקרד במטבח, הייתה מינה הביתה. הביתה. שום דבר, ממשיכים לשחק. ופתאום... אלברטו, הביתה. זקיתו פה הביתה, נשבור לך את עצמות. מושון? כן. אין קזה פרסטו. זה לא צחוק, זה אבא. את אמא אוהבים, אבל מאבא מפחדים. לאמא אומרים את, לאבא אומרים הוא. יש חלוקת עבודה, אבא קונה בשוק. אמא מבשלת בבית, אבא מלמד תורה ודרך ארץ, אמא מלמדת לשיר והליכות חיים. אני נזכר, יום אחד לקח אותי אבא לבית הכנסת. מושון? כן, אבא. אנחנו נכנסים עכשיו לבית הכנסת. בסדר. אבל מה? דרך ארץ. בסדר. תזכור. טוב. אנו ניצבים בפני מלך מלכי... מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא מלך. אברהם. טוב. טוב. שב והתפלל, אה? זהו. לאן אתה מסתכל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד? מה זה פה, בית קפה פה? איפה אתה מחזיק בכלל? אחד, שתיים, שלוש, אלפים, תגיד לי, מה, אתה לולב אתה? אמן. מה, דרך ארץ, תזכור, אנו ניצבים בפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, מלך. לא פה, פה, תסתכל. אני חושב בלבי, אבא שלי. חזקיה קסטל, מוכר בדים בעיר העתיקה. מניין הפקיעות שלו מה זה מלך, ואיך עומדים ואיך יושבים לפניו. מושון, אין קזה לאכול. לאכול. בכל שבת היה אופף את השכונה ריח החמין. מכל חלון היה בוקע ניגון אחד, תפילה אחת. צור מי שלא אפנו. ברך הוא אמוני, סבנו ואותרנו, כי דבר אדוני, סבנו ואותרנו, כי דבר אדוני.
שתינו זורמי שלא אכלנו ברך ואמונן סבנו ואותרנו כי כבר אדוני סבנו ואותרנו כי אתם שלושתכם, בואו הנה. עכשיו, מה קרה? בואו ילדים, אני רוצה לדבר איתכם משהו. קודם כל ילדים, הודו לאדוני כי טוב... כי לעולם חסדו. אברהם, אני רוצה להגיד לכם כמה דיבורים ואתם תשמעו. טוב, תרצו, תעשו. לא תרצו, אל תעשו. אבל מה? תשמעו. כשאבי הזקן היה מדבר אליי, אני לא הקשבתי לו. לא הייתה לי סבלנות. אבל עכשיו אני אוכל את עצמי. למה לא הקשבתי? טוב, ילדים, אני לא רוצה להכביד עליכם. אתה מכביד, אתה מכביד. העופרת מכבידה, הזהב מכביד, אבל הבן אדם מכביד יותר. אתה לא מכביד, אתה לא מכביד. יש זמן, דבר. טוב, ילדים, קודם כל, תדעו שבעולם הזה, הדבר החשוב ביותר זה כיבוד אב ואם. יודעים, הכל בעל פה. כיבוד אב ואם, זה הדבר הכי חשוב בעולם. הנה, תסתכלו עליי. אני. איפה אני שם היד שלי, אפילו באפר, זה הופך אצלי לזהב. למה? כיבוד אבאים. אברהם. הנה למשל, אמא שלכם. כמה שהיא נקייה, כמה שהיא מסודרת. תסגור את הכפתור הזה, תסגור את הכפתור אתה. וכשהיא מבשלת, אלף כישופים בכל אחת מאצבעותיה. מה זה? תסתכל על הרצפה, תראה כמה שהיא נקייה. כמו איזה ראי מבריק, תגיד לי, כל הספרים מתו כבר? תסתכל מה זה רצפה. אפשר לשבת על הרצפה הזאת ולאכול ארוחת צהריים. חוץ מזה, אף פעם לא מצאתי במיטה שלי פשפש. נעלי הבית, תמיד, מסודר, יפה, על יד המיטה. אמא טובה יש לכם. אמנם בזמן האחרון הבריאות שלה לא כל כך טובה, רגזנית, לא יודע מה שיש לה, פשוט קשה לי לדבר איתה, אבל מה, ירחם השם, גם זה יעבור. אבא, אנחנו, אתה יודע. רוצים ללכת, טוב, הבנתי, די, תלכו, די. למה יש לך עוד? לא, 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 די, גמר. אבא, אתה לא מכביד, אבא. תראה, אני מוכרח ללכת, החברים מחכים לי. החברים מחכים לי, בואי הנה, משה, אני רוצה להגיד לך משהו, בואי הנה. החברים מחכים לי. אתה צריך להתיידד תמיד עם חברים יותר גדולים ממך, יותר חכמים ממך, כדי שיהיה לך ממי ללמוד. אם אתה תלך עם תינוקות, תמיד תהיה רטוב. יודע, הכל בעל פה. טוב, ואתה, נסימיקו, אתה הבן הגדול, אתה צריך לשמור על המשפחה, חביבי. תהיו תמיד יחד. אף אחד מבחוץ לא יעזור לכם בשעת צרה. אף אחד. אתה תעזור לו. וזה יעזור לו, וזה יעזור לו, ואתם כולכם תעזרו לי. יד אחת רוחצת את השנייה, ושתי הידיים... רוחצות את הפנים. אברהם. ואתה, מאיריקו, אתה התחלת לעבוד עכשיו. זה... תגיד לי, אדוני, מתי אתה חזרת אתמול בלילה, שתוק, אל תענה לי כשאני שואל אותך. אתה התחלת לעבוד, זה טוב מאוד, אבל מה? תחסוך! תמיד שיהיה לך משהו בצד. הנה, תסתכל על כף היד. כל האצבעות אותו דבר? לא, ככה זה בחיים. יום קטן, יום גדול, יום לבן, יום שחור. בשביל זה, תמיד שיהיה לך גרוש לבן בשביל יום שחור. כדי שלא תצטרכו לבריות, בר מינן. מוטב למות ברעב, אבל לא לאבד את הכבוד. נה, תראה. די, בוא הנה. אני אגמור, אתה תלך. כן, חברים מחכים לי, אני יודע. ילדים, אף פעם לא לריב עם האנשים. איפה יש קטטה, אתם תמיד בצד. הנה, זה מרדכי, השכן שלנו. זה רב עם כל העולם רב. ישלם לך כסף אם תסכים לריב איתו. חוץ מזה, ילדים, אף פעם לא להתערב בעניינים של מי שרוצה. מה יש, סולטנה? תשתה קפה? טוב, שבא. אבא, גמרת. שלום. אתם יכולים... די, ללכת.
הילדים האלה נדבקים אליי כל הזמן, אי אפשר להתפטר מהם. מה קרה, חזקיה? אני רוצה להגיד לך משהו חשוב מאוד. דיו בשורה טובה, אם ירצה השם. טובה מאוד. ברוך השם. שבי סיכה. סולטנה, אתמול בבוקר, בשעה טובה ומוצלחת, קניתי בשבילך ובשבילי שני קברים בהר הזיתים, אבל משהו מעולה, מעולה. דיו סנטו. גמרת את זה עם החברה הקדישה? כן. תזכה למצוות, חזקיה. הלכתי לחכם פרנס ואמרתי לו, יא חכם פרנס, זה לא דירה שהבן אדם מחליף כל חודש. לא. מה זה מוחרם? זה משכן קבע לכל החיים. סקפים. בחייך, תמצא לי משהו טוב ככה בשבילי ובשביל אשתי, אה? אמר לי, יא חכם קסטל, מרחבבה, אני אמצא לך דבר טוב. אם לא לך, אז למי? כן, שילמתי לו מפרעה קטנה, ואתמול בבוקר הלכתי לראות את המקום. מה אני אגיד לך, סולטניקה? מרביה, גן עדן. שילמתי לו את כל הכסף, ועכשיו הבנים פטורים מלטפל בקבורתנו. תהיה בריא, חזקיה. תודה רבה. תגיד לי, איפה זה בדיוק? איפה זה בדיוק? איפה בית המקדש? אה? מול. יש שם גבעה קצת גבוהה ככה. על הגבעה? כן. ומי השכנים שלנו? אה, זה ככה. מימין, עזריאל וחליל. קצת יותר למעלה, קברו של הרב בן עטר עליו השלום. מה אני אגיד לך, סולטנה? השתבח שמולה. אמן ואמן. כן, אבל מה, יש איזו שאלה קשה. מה השאלה קשה, חזקיה? שני הקברים שלנו עומדים זה על יד זה, והאחד קצת יותר קרוב לבית המקדש מאשר השני. זאת אומרת, הם לא לגמרי שווים, את מבינה? אחד קצת יותר טוב מאשר השני. מה את אומרת, סולטנה? מה נעשה, אה? דיו, מה יש לדבר, חזקיה? כל הקודם זוכה? אברהם. כאן בחצר, מול הבור, היה לנו קד גדול של מים. לשתייה, רחצה, כביסה. על פי הקד, קשרה אמא סמרטוט לבן לשמור מפני התולעים. התולעים אולי לא נכנסו, אבל פעם אחת. כאשר אחי נסימיקו שיחק ליד הקד, ראינו איך נחש גדול משתלשל ונכנס לתוך הקד. אוי, תסנטו נחש, קולברה, בואנה ג'נטה קולברה, מדם סרינה, ודם פלום בנחש בתוך הקד, אתה נכנס הביתה. סולטנה, תסגרי את הדלת. הדלת סגורה. איפה התינוק? התינוק בבית. תחבי את הפרימוס. אני לא הדלקתי אותו בכלל. תקראו לערבי חצ'חמדן. חצ'חמדן, חצ'חמדן. חצ'חמדן, תוציא את הנחש מתוך הקד שמה, בתוך המים. מדיו סנטו פיאדוזו. بطلع لك الحي ب 10 قروش 10 قروش بشביל اوצי نحاش אחד מהקא سلطانه قلت تني له ومصت كسس كورتشالون بشביל نحاش אחד 10 قروش ما هو نتا لك تموره تني له 2 قروش لا تني له قروش هاي تني له 1/2 قروش 1/2 قروش 1/2 قروش مشبي يلا يا خا 1/2 قروش توצי את הנחש הזה מהקא لا يا مدام 10 قروش ان قرمادو نص قرش اسمعي يا مدام من شان خاطرك من شانك هاتي 9 قروش من شاني نص قرش نص قرش ما تسمعوا ولا مش مسخره دي حقيقه هاتي 8 قروش وخلينا نروح على البيت يلا ابدا ابدا نص قرش نص قرش بديش خلي الحيه تاكلكم نص قرش يا حاج نص قرش يلا لا لا ولا لا لا ولا جبرنا القروش وخمسي شبر حاج خمدان اتكاد הוציא את הנחש המתפתל, שם אותו פשוט תחת הכפייש על ראשו, והלך. ניסימיקו אחי עמד חיוור מפחד. לא מעיר המלאר הגיול התינה, ששבר לי את הקד של המים. אך כפרה סולטנה, כפרה הסגור לי, מזל גדול. מזל גדול. אולי, אולי. אולי, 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 מים עם סוכר שיעבור לו הפחד. יום אחד לקחה אותי אמא לשער יפו. ומשם נסענו בעגלה לקבר רחל. היא הייתה מאוד נרגשת וכל הדרך לא החליפה איתי מילה. כשהגענו לקבר רחל, ניגשה אמא אל חכם בורלה, שומר מפתח הקבר, ודיברה איתו ארוכות. כשיצאו אחרוני המתפללים, נכנסה אמא ואמרה לי לחכות. ישבתי בחוץ עם חכם בורלה וחיכינו לאמא. אך,
אינני מאמינה שאני פה משתתחת על קברך. לא רציתי לבוא. הרבה זמן אמרתי, יש לך מספיק דאגות וטרדות. ומה אני סולטנה אבוא להכביד עליי? אינני יקרה, אינני אלמנה, אינני חולה. ברוך אדוני יום יום. אבל הוא, חזקיה בעלי, אינני יודעת מה לעשות. פתאום לפני חודשיים אמר לי, סולטנה, אינני אוהב את האצבעות שלך. חזקיה אדיו, 24 שנים האצבעות שלי יפו, פתאום הן לא יפו? כפרת אבונו. לקחתי, שפשפתי אותם בשני לימונים. אחר כך אמר שהבשר שבישלתי מלוח מדי, שבסוטלאץ' אין מספיק אורס, שכבר אינני יודעת להכין חמין מרגל של פרה. אדיו רחל, אני לא יודעת להכין פצ'ה. נא תשאלי בכל השכונה, אם לא כולן באות ללמוד אצלי. פתאום אינני יודעת. אחר כך התחיל למסוע לחברות. מה פתאום לחברות? מה יש לו בחברות? אמר שיש לו עבודה. איך חסרה העבודה בירושלים? לפעמים לא חוזר הביתה לישון. טוב, עם מי אני אדבר? למי אני אגיד? בסוף לא יכולתי יותר. הלכתי, סיפרתי לבוליסה. אמרתי לבוליסה, מה את חושבת? מה יש לו בחברות? מי יש לו שעה? יש לו מישהי בחברות? אמרה לי, אוי ואבוי לך סולטן, האש החזה בביתך ואת אינך יודעת. אש אלוהים לא יקבל עדות מהפה שלי, אבל אולי הוא הולך לפלומבה החברוני. אדיו פלומבה, מי זאת פלומבה? את אינך יודעת מי זאת פלומבה, היא אמרה לי, זאת נערה חברונית מופקרת ויש לה סימה, שן זהב וצד שמאל. את יודעת רחל, כל יום שלישי הייתי הולכת לבית המרחץ, הייתי שמה בוסר, את יודעת בשביל מה? ובלילה ברוך השם הייתי נושאת חן בעיניו. והנה לפני כמה שבועות, ביום השלישי בלילה אמר לי, סולטנה, הלילה אני מרגיש כאבים בגב, אינני יכול לזוז. ומה זה רחל? מה זה? אני שואלת אותך האם כל אלה לא סימנים? אני מכירה אותו היטב, זה 24 שנים אנחנו ביחד רחל. אני יודע מה כל הצרות שלי לעומת מה שעבר עלייך. אהיה אני כפרתך רחל. מעט עבר עלייך עד שהתחתנתי עם יעקב. 7 שנים, עוד 7 שנים בפה זה קל להגיד. אבל לראות את אהוב ליבך עם נשים אחרות, הלא אפשר להישרף באש. אפשר להצלות 7 פעמים ביום. והחשד מחרסה כמו תולה. אני מפחדת לשאול או לחקור, אולי באמת צודקת בוליסה. סולטנה, כבר מאוחר, אני מוכרח לסגור בה. תכף, תכף, אני כבר בא. רחל, אני עוד אבוא לבקר אצלך. ריבונו של עולם, הלוואי ויבוא המשיח, יגאל גם אותך, רחל. ככה זה. פצ'ה, אני כבר לא יודעת להכין, ככה הוא אמר. פצ'ה. Puncia, puncia la rosa quelle che l'amore muccia duele. Tu non assites para mi che ora io
תספרי לי סיפור. אך, אין לי זמן. עכשיו חביבי, אתה רואה שיש לי כביסה גדולה? אמן אמן. אמא. מה יש, חביבי? מה יש? למה שיש כביסה, תמיד את מבשלת אורז עם שוי? כי זה יותר קל, מושוניקו, זה יותר קל. אמן אמן. אמא. מה יש, מושון? מה יש? אז מה, כל האימהות מבשלות אורז עם שוי ביום כביסה? כולן, חביבי, כולן. אז הכובסת אוכלת כל החיים של האורז עם שוי. אך, מושון, מושוניקו, בוא הנה, חביבי. תעזור לאימא לקלוט את החבל שם למעלה. היא תמיד. אמן אמן. הוך דימק כרץ יונו מבוקונתי. אמא. מה יש, משה? איך ידעת אתמול שהבוקר התרנגולת שלנו תטיל ביצה? שמתי אצבע ומיששתי אותה, משה ניקו. יונו מבוקונתי. אז מה, כל בוקר התרנגולת מטילה ביצה? לפעמים, ג'וחה, לפעמים. ניסיתם. אמא. מה יש, משה? מה יש? מתי יבוא המשיח? איתו שתפסיק לשאול שאלות. אמן אמן. אמא. משה ניקו, אתה מפריע לי לעבוד. היית לך לשחק, חביבי. אני לא רוצה לשחק, תספרי לי סיפור. אך, משה ניקו, בואי נה, חביבי, בואי. תעשה לאמא טובה. מה? לך לתי המרכד, אתה תבקש ממנה שהיא תיתן לך תנה מכה. אני צריכה את זה מיד בשביל הכביסה. תנה מכה? תנה מכה. מה זה תנמכה? תהיו מרקדה יודעת, היא תיתן לך, היידה בפה שבא. תנמכה. אממה, אני אוהב אותו חנות. מסכן מושון מסדרים אותו. תנמכה היא מילת צופן בין נשים, שפירושה, החזיקי אותי אצלך. כל אישה טרודה, על פי התור, הייתה שולחת את כל הילדים הקטנים לשכנה אחרת לנוח מהם קצת. תהיה מרקדה, שלום. שלום, מושוניקו. אמא מבקשת תנה מכה. בש תונה מקרידו, תכף אתן לך. מושוניקו. מה? מה יש לכם בבית? אורחים או כביסה? כביסה. כביסה? זה יהיה תנה מכה גדול. בוא הנה, מושוניקו. שב פה. שב וחכה. מניקס בלנקס כאויבו טוקנדו. יא מרקדה. מה יש, מושוניקו? אמא ביקשה את התלמקה לכביסה, את שכחת. תכף, תכף, מקרידו. כן, סלז יבו ססטרה חודה. יא מרקדה. מושוניקו, אתה רוצה דבר טוב? מה? הנה, הנה ריבה של שושנים, דה רוזס, קח תיתה. קנסלס יבו, פססטרה רוב. גם אמא עושה ריבה של שושנים. זה טוב, אה? היידה תוכה. רוזנדו, אך פה ברוב אני כמסטו. כמנדו, כנסלז יבו. יא מרקדה. מה יש, מושוניקו? גמרתי, איפה את הנמכה? מושוניקו, אני צריכה לבשל את זה. מה, אוכלים את זה? אם יש אורחים, אוכלים את זה. אם יש כביסה, שמים את זה בתוך הכביסה. אז אולי, אולי אני אלך ואני אחזור אחר כך. לאן תלך, מושוניקו? אתה יודע מה? מה? תשאיר לי שיר. לא רוצה לשיר, אני אלך לאמא ואני אגיד לה שאין לך תנה מכה. יש לי, אני צריכה לבשל את זה, אספר און פונטו. בוא הנה, מושוניקו, שב פה, אני אספר לך חידה. אני לא רוצה חידה, אני רוצה את התנה מכה. מושוניקו, שב פה, אני אספר לך חידה, נראה אם תדע לענות. כן. תשים לב, מושוניקו. כן. בחדר אחד היו שלושה ילדים קטנים. כן. אחד שמו כלום. כלום. כן, כך שמו. השני, שמו אף אחד. אף אחד. והשלישי, שום דבר. תחזור על השמו. כלום, אף אחד, שום דבר. הברב ומושוניקו. עכשיו תשים לב. כן. כלום יצא מהחלון. אף אחד
יצא מהדלת. כן. שום דבר יצא מהתקרה. מי נשאר? אף אחד. מושונקו, אף אחד יצא מהדלת. מניקס בלנקס כי אוהב אותו קנדו אמזן קוונדו. כן, כן. אף אחד לא נשאר. מושונקו, אני לא שואלת מי לא נשאר. אני שואלת מי כן נשאר. כן, זה... כלום. מושונקו, כלום? יצא מהחלום? מה? טוב, אני לא יודע, תגידי את. מושוניקו, אתה יודע מה? מה? בואי נמי קרידו, שב פה. שב פה ותחשוב. יש זמן, יש זמן! זה מרקדה! מה יש מושוניקו? אני יודע, מה? בחדר נשאר התנמקה. שלום מושון. שלום מושון. שלום בן ציון, נו, מה? מה נהיה? מה נהיה, מה נהיה? כלום לא נהיה. קיימתי את כל הנדר ואת אליהו הנביא לא ראיתי. תגיד לי בן ציון, אתה חושב שיש מישהו שראה את אליהו הנביא? מה אתה מדבר? בטח, הרב שרבי ראש המקובלים. שרבי? כן. הוא ישב בחדר שלו ולמד קבלה. כן. פתאום נכנסה המשרתת להביא לו קפה. אמר לה הרב שרבי, תביא עוד ספל קפה. אמרה, בשביל מי? אמרה, אל תשאלי. הלכה והביאה עוד ספל קפה. אחר כך הציצה מחור המנעול וראתה שרב שרבי שותה קפה עם עוד בן אדם אחד שלא היה קודם בכם. מי זה הבן אדם הזה? מי? אליהו הנביא. מה, אליהו הנביא שותה קפה? לא בשביל שהוא צריך, אבל בשביל לא להעליב את בעל הבית. אז למה אתה לא הולך ומדבר עם... עם הרב שרבי? כן, שירשה גם לך להציץ לחדר. הרב שרבי נפטר מזמן עליו השלום. אז למה אתה לא הולך ומתפלל על הקבר שלו? יהיה כפרתך. שמע, אני לא חשבתי על זה, מושון. אתה יש לך לב טוב, אני רואה לפי העיניים שלך. עוד היום, אה? עוד היום אני אלך, אני אש... תגיד לאבא, אה? עוד היום אני אשתתח על קברו של הרב שרבי, נראה. בן ציון, אשרי המאמין. אין סודות אצלנו בשכונה. כשיש אוהבים, כולם מתמוגגים. יש מריבות, קופצים המטבחים. בדרך כלל, חיו אצלנו בשלום. אבל היו שני זוגות שהיו רבים. תודה לאל, רק פעם אחת בשבוע. מיום ראשון עד יום שישי. מרקדה וסלמון, לונה ולאון. היי לונה. היי מרקדיקה. אם היא עליה השלום הייתה אומרת לי, מרקדיקה, מרקדיקה, אל תדאגי, אל תדאגי, גם את תתחתני. לכל סיר יש המכסה שלו. והנה, התחתנתי עם סלמוניקו שלי. אך, איזה מכסה נפל לי על הראש. איי, אמן, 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 לתוך איזה סיר אני נפלתי, אמן, אמן. כמה צדק אבי כשאמר לי, סולומון, סולומון, אל כקזה קון אמור, בי וקונדולור. מי שמתחתן באהבה, חי באיסורים. אבל מה, אני לא הקשבתי לו, לא? איי, הנפילה הזאת שלי מרקדה, עשוי מרקדה. טוב, איפה ארק? למה אנחנו לא שוכנים? אך, מרקדיקה, מרקדיקה, והבעל שלי, הלאום שלי, מה? כמו עץ בליצה ביום חמסי. כמו השמש בחורף, יוצאת מאוחה ולא מחממת. בלעתה. איי, מה? מה, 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 מה אני אגיד לך על הצ'פצ'ולה שלי, לונה? מה, מה יש בה? חתולה זכותה, שרור בגדים ישנים, כיס מרה גדול אחד. אך, יא לונה, לונה, טוב שיש קצת ערק בעולם. שתה, חביבת, שתה לבי. אמרתי לו, סלמו, תתבייש, תתבייש. מה יגידו עליך, ילדים? לך לעבור? כלום. כל היום מסתובב, מסתובב כמו פוררה. אלוהים ברא אותו, אבל שכח לבקר אצלו. והבעל שלי לאון יותר טוב? הלך להיות שטחה, התאהב בכל קלה.
הלך לדוג דגים ביפו, הגיע לים המלח. בקיץ הלך למכור צמר חם. איפה? בטבריה. בחורף, בגדי ים. איפה? בצפת. ומה יודע קלבסה שלי לעשות? כלום. חורים במים. לשדך מתי? ואת שלי תביטי עליו. בחוץ, פנים צוחקות. בבית, פנים של שעה באב. אך, וסלמו שלי כשחוזר הביתה שטוי ערק, מתחיל לילל באוזניי כמו חתור. פתאום הוא אומר לי, מרכזיקה, את כל כך טובה, את כל כך נחמדה. פתאום אני יפה. אני יפה. מתי? כשהוא שיקור, טרנצ'ה. מינן, וכשחוזר לאון שטוי יין הביתה, מה את חושבת הוא עושה? יושב, מתחיל לספור. כמה מגרשים יש לקוקיה, כמה כסף לבלרו וכמה זהב לרוג'ל. אדי אולאו, רוג'ל שורף כסף, אתה שורף לי את החיים. כמה צדק אבי כשאמר לי, סולומון, סולומון, תן לי טיפת מזל וזרוק אותי למעמקי הים. לא היה לי מזל, לאוניקו מזל. מזל זה חשוב, מזל. אבל מה, לך היה מזל. לי היה מזל. בטח. מה, אתה שיקור? תסתכל על אשתך ותסתכל על אשתי. תמיד אני עובר לאשתי, מרקדיקה, תסתכלי על לונה, אשתו של ליאון, איך היא תמיד מחייכת ככה, כמו אור השמש, ככה, נה. לונה. נה, אור השמש. זאת כל היום ציף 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 ציף. מה? מחייכת ומלחשת, כמו נחש מנגן על כינור. כמו מחט נכנסת לכל חור. אבל אשתך, אשתך, מרקד, איך היא מדברת, איך? כמו מים צוננים ביום חמסין. היא מרחיבה את הלב. תגיד לי, אתה שיקור אתה? הרי כשזאת פותחת את הפה, ברמינן, ברמינן. השם שומר ישראל. אבל אשתך, זה דבר אחר. זה כמו שושנה אדומה. שושנה אדומה. שושנה נבולה אולי. תגיד לי, אתה הסתכלת פעם בפה שלה? אף פעם. מזל שלך. למה לשון הרע שלה שחורה. שחורה כמו פחם. תגיד לי, מה אתה צריך? אם אני משקר לך שמהשמיים ירקו עליי. טוב, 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 תשתה קצת רק ותשתה. חבל על העצבים, חבל. לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. לחיים, לחיי האישה המסכנה שלך. המסכנה שלי, אה? היא שוברת צלחות במטבח, עליי היא צועקת. למלך יש כאב בטן, עושים חוקן לווזיר. מה כל הזמן אתה צועק, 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 אני צועק, אני... מה עשת לך? לא עשתה כלום. היא עושה כביסה. עושה כביסה. מבשלת. מבשלת. עושה ספונג. עושה ספונג. ילדים יולדת? יולדת. יצא פעם אחת מהבית שלך? אף פעם. מה הראת מהחיים שלה? שום דבר. אז מה אתה צועק עליה? מה אתה צועק? לא צעק, מה אתה? כל החיים שלה צועק על אשתו זה. לונה, איבת! לונה, תגידי לי, אני צועק עלייך, לונה. את עושה כביסה, מבשלת, עושה ספונג'ה, למה שעצה? מרקדה, את יולדת ילדים, אף פעם לא יצאת מהבית שלך. מה ראית מהחיים? את שום דבר. מרקדיקה! נוניקיקה! מרקדיקה! אתן חיין בקבוקי פתאום מנהל מרקדיקה פשריקה! לא שתיתי יד לידה תשובה היא בחיי למילה לא פורה נקי יו נו פוידו Cuando me alco, yo
שלום, משה. שלום, איפה אבא, משה? אבא אומר שאתה אף פעם לא תראה את אליהו הנביא. אה? למה לא אראה? אבא אומר שאליהו הנביא הולך רק למי שצריך אותו, ואתה לא צריך אותו. איך אני לא צריך אותו? אבא אומר שיש לך בית, משפחה, פרנסה טובה, אתה בריא, לא חסר לך כלום. בטח לא חסר לי כלום. אם אני צריך רופא, אני הולך לדוקטור קורקין. אם אני צריך רפואה, אני הולך לאופלטקה. בשביל דברים בטלים כאלה צריך את אליהו הנביא. אבא אומר שגם לא חסרה לך אישה. בן אדם, אם אני צריך אישה, אני הולך לאליהו? בשביל מה אתה צריך אותו? בשביל הנשמה, מושון, בשביל הנשמה. זה... כן. טוב, זה אני לא יודע. אבל אבא אומר, אתה לא צריך אותו, אז אתה לא תראה אותו. גם אתה חושב ככה, משה? כן. טוב, אז אין לי מה לדבר איתך. רגע, די, גמרנו. אני אלך לחפש אותו לבד. לא צריך אף אחד. אל תגיד לאבא שום דבר. אני צריך לחפש אותו לבד. בן ציון אף פעם לא מתייאש. הנה גם זה, אף פעם לא מתייאש. מחזר אחרי אחותי שריקה. דרינגה! La puerta de mi querida ya se abrió, de lágrimas ya se hinchó. Como la primavera que así salió, la bella niña que amo yo, que yo por ti, עם כל הצרות והבושות. יפה מאוד, יפה מאוד, מאוד מאוד. סולטנה, זו המטילדה שלך, היא תהרוג אותנו. המטילדה שלי? כן, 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 זו הפעם השנייה שהיא מבטלת את החתונה. אני כבר מתפקע מבושה, אני לא יכול להראות את הפרצוף שלי ברחוב. לא, רק אתה. זה הכל בגלל החינוך שלך, את אשמה בכל. אני אשמה, חזקיה, בסדר. תמיד אני אשמה. אבל סולטנה, הרי אמרתי לך, בואי, את ואני, נמצא לך חתן. היא לא רצתה חתן. מה אתה רצית שאני אעשה? אתה רצית שאני אעכה אותה? אתה רצית שאני אעכה אותה? את מדברת כמו איזה פלחייה בשוק. כן, בטח. ואתה מדבר כמו מנהל בנק. עובדי, אמא, תפסיקו לריב. שריקה, תגידי לי, אמא שלך, אני לא מצאתי את מטילדה שלנו ברחוב. הנשמה שלי יצאה לי עד שאני גידלתי אותה. כן, אתה גידלת אותה. אני נסעתי לטייל לחברון, ואתה גידלת אותה בבית. אני נסעתי לחברון בשביל לטייל. ואני יודעת בשביל מה אתה נסעת לשם. אבא, לא מספיק מה שקרה עם מטילדה. די! גם את מתחילה, גם כן! לא מספיק מה שקרה עם מטילדה. החצופה הזאת באה ואומרת לי, אבא, תעזוב אותי, זה לא העסק שלך. לי, לאביה, היא אומרת, זה לא עסק שלך. סכין הכניסה לי בתוך הלב. זה הכל בגלל החינוך שלך. בראבו, חזקיה. בראבו, בוא נריב קצת. למה לא? זה בדיוק הזמן. שב. שריקה, תביא לאבא שלך כיסא. שב ותצעק בנוחיות. אמא, אמא, במקום להריב, תחשבו מה יש לעשות עכשיו. מה יש לעשות עכשיו? עכשיו זה חורבן גמור, מה יש לעשות עכשיו? מה יש לעשות עכשיו? עכשיו יש ללכת.
להודיע לאנשים שהזמנו לחתונה שאין חתונה, זה יש לעשות עכשיו. כן, זה קל מאוד להגיד, אבל סולטנה, זו הפעם השנייה שאנחנו מבטלים. אחד יבוא ויגיד לי, מה קרה חזקיה? החתן ברח לאלכסנדריה? והשני יגיד, מה זה? לא השתוויתם על הנדוניה, נכון? והשלישי יגיד, אין דבר, חזקיה, אין דבר. אני כבר רגיל שאתה מבטל חתונות. אדיו, מה אתה זורם מלח על הפצעים, אה? תלך ותודיע לאנשים, ותעשה את זה מהר? בסדר, בסדר, אני הולך. אני הולך ישר להר הזיתים. הלו? כל הקודם זוכר. אמא, מה יהיה עכשיו? אני יודעת מה יהיה עכשיו, אני אלך לעיר העתיקה, לחכם אמרה. אמא, את מאמינה במגיד העתידות הזה? איך שריקה, כשלאדם טוב, הוא לא מאמין אפילו באלוהים. וכשיש צרות, אדם מאמין גם במגיד עתידות. בואי, בואי נראה. אמא. חונין לידם דעת ומלמד לנוש בינה יניאל! בבא קיינין בשבת נש על הברן חלו מה אתה? בוא נעד פחד בוא נע ענדו לחלע שלום חכם אמרם שלום מה קרה? אני מפחד. טוב, אל תפחד, שמש די עליך, מה קרה? אתמול בלילה, אחרי ברכת הלבנה, כשגמרתי לשטוף את הרצפה של ישיבת פורת יוסף, התחלתי ללכת הביתה, פתאום אני רואה, הולך אחריי תא איש קטן. תא איש קטן? זה אני מכיר אותו. זה סט קטן סובב, אל תפחד. מה עשה לך? הוא בא וגירד לי ברגל. ממזיר, ממזיר, מה עשית? לקחת אותו ושמת אותו על הכתפיים שלי. זה עשה, תמיד אוהב על הכתפיים. זרום? פתאום אני רואה, חכם אמרם, פתאום אני רואה הידיים שלו. הידיים שלו נהיות ארוכות, ארוכות, ארוכות. והרגליים, הרגליים ארוכות, ארוכות, ארוכות. עוד יותר ארוכות. טוב, ככה הוא עושה תמיד, זה ירח מלא, אל תפחד. פתאום אני רואה את הצל שלנו על החומה. על החומה, ליד שער ציון. גדול יותר, גדול יותר, שחור ושחור. זרקת אותו ממני, הוא רץ אחריי. אבל אתה איש רץ אחריי. על יד הבית שלי השיג אותי אתה איש, פתח את הפה שלו, צחק ואמר, אתה יכול לספור לי את השיניים? ככה הוא אמר, אתה יכול לספור לי את השיניים? ממזיר, ממזיר את האיש הזה. ואת כולנו ממזרו בעלי. מה נעשה חכם אמרה? מה אתה איש רץ אחריי? כל הזמן הוא רץ אחריי. תפחד, זה אני מכיר אותו. זה סט קטן שובב, לא מזיק. לא מזיק. יש לך ציציות. אין לי ציציות. אין לך ציצית? אין לי ציצית. טוב, זה לא פלא. תלך מהר הביתה ותלבש ציצית ותלך לסוק. אתה איש הראשון שתפגוש, תקה אותו בציצית ותגיד. תפול עליהם עם מטב הפחד שלוש פעמים. תפול עליהם עם מטב הפחד שלוש פעמים. שלוש פעמים לא פה, אצל הטייס, מה אתה? תודה רבה, חכם אמרם, באמת תודה רבה. השם יאיר פניו אליך. למה? אני מחר מביא לך את כל הכסף. זה לא צריך כסף. תבוא רק לשטוף פה את הרצפה, זה מספיק. תודה רבה, חכם אמרם, באמת תודה רבה. תודה רבה. זה הטייס עושה לי הרבה עבודה. דניאל! בבא, דיקו גלד על מחזמל מרזמל, אמרם את זו וזעק אותנו. שוב פעמת מה יש לך? תפתחי את הלב שלך לא מתחתנת אין חתנים אם בשבילי טוב אל תדאגי את מסתובבת מסביב למזל שלך כל יום אני אומרת איפה? איפה החתנים? מה מתו? כולם כולם מתו אני ללבוש מלוטס חדשות, מהחנויות איזה הכי טובות, כלום, מה יהיה הסוף? אף אחד לא בא לבקר אצלך. כן, למה לא? אז מה נהיה? לא נהיה. למה? מה למה? למה לא נהיה חתונה? תשאל אותם. מי זה אותם? את החתנים. בא אחד פעם ראשון, בא לבקר בבית,
אני ליתן לו כבד, אחר כך אני נאמר לו, תלבש הכובע, נלך להתחתן. וואי וואי וואי, רק שומע תלבש הכובע, לוקח הכובע, בורח. בשביל מה בא? לא בשביל מתחתן. פוסטמה פרטה, מלנו גרלו, נגמרו לי כבר כל הדמעות. בשביל מה זה? לא בשביל שיצמחו ילדים. ובשביל מה זה? לא בשביל לתת לילדים עם חלב. אני נלך למגדל דוד ונזרוק את הגוף שלי מלמעלה למטה ואני נמות. אני נמות. זה משפיע, זה מעטי, נמות, זה משפיע. תשמעי סיפור. תשמעי טוב את הסיפור. אצלנו במרוקו היה אחד עני והרבה ילדים. לא משא פרנסה. אמר שזרוק את עצמו מההר למטה. עלה ועלה להר. כשהגיע למעלה, מצא תפוח זהב. אמר העני, לפני שאני אמות, אוכל תפוח זהב. כלף ואכל ואת הקליפות זרק למטה. את הקליפות של תפוח זהב? כן. פתאום רואים מלמעלה, עומד למטה איזה איס קטן אחד, אוסף את הקליפות ואוכל אותם. אמר העני, אם ככה, יצא נשים יותר עניים ממני, יותר מסכנים ממני, וירד מההר. מבינה? תמיד יש מי שהוא יותר מסכן ממך. לא בסדר. מה לא בסדר? אני אף פעם לא נזרוק קליפוטס של תפוח זהב, אני נעשה מזה ריבה. את נעשה מזה ריבה ואני נעשה מזה מסוגה. טוב, עכשיו תשמעי גברת, תשמעי טוב מה שאני אגיד לך. כשיבוא בחור פעם ראשונה, אז את תגידי לו שאת את לא רוצה לראות אותו. אני לא רוצה. רוצה. לא רוצה. רוצה. לא רוצה. רוצה. ככה תגידי לו. אבל תצחקי כשתגידי לו. ככה טוב. פעם שנייה שיבוא. אף פעם לא בא פעם שנייה. לא בא. לא בא. לא בא. לא בא. תעשי מה שאני אומר לך, אז הוא יבוא. פעם שנייה שיבוא, אז את תגידי לו שאת רוצה לראות אותו, אבל אין לך זמן, את תופרת. יש לי זמן. אין לך זמן. יש לי זמן. אין לך. יש לי זמן. אין לך. פעם שלישית שיבוא, תגידי לו, אתה רוצה לראות אותי, אז תבוא לרבנות ביום השני. יום שני אין לי זמן, אני תופרת. טוב, זה לא חשוב, זה יום אחר גם. יום אחר? יום חמישי טוב. איזה? חמישי. חמישי הכי טוב, זה חמישי הכי טוב. כשהוא יבוא אלייך בפעם השלישית, אז את תשימי לו את זה ב... לא, זה לא זה. את תשימי לו את זה בתוך הקפה, אבל את יודעת ככה, שלא יראה. שלא יראה? טוב, כמה כסף ניתן לך? זה לא חשוב כסף, כשתעשי חתונה, אז אני אגיד לך כמה כסף. עכשיו יש פה קופה קטנה, תשימי כמה שאת רוצה. בהצלחה. זה הכל. בהצלחה, שלא ייתן לך הרבה הרבה שנים ושתעשה הרבה הרבה מצוות. אני לא יכולה יותר לבד, אני נלך למגדל דוד. הגוף שלי מלמעלה למטה ואני נמות, אני נמות, אני נמות. بوه لي يا ويلي واحد المرأة لابسة بالكحل ما نعرفها تخلات بوي جبري
שוטט, מדם קסטל, את באת הנה. מה לעשות? העולם נסגר עליי. באתי בעניין הבת שלי. ולא פחדת שירו אותה. שירו, מי שרתו ואינו פוחד מהגשר. כן, אבל אם חם קסטל ידע. שידע, למוקד צרת, עוד פצע אחד. חס ושלום, מדם קסטל, חס ושלום. תכנסי, מה קרה, מה קרה? לא יכולה יותר, חכם אמרם, הכל שחור. כמה שהלילה נהיה יותר שחור, ככה מקדים השחר להעיר. אמן. דברי, דברי עם רטל חכם. חכם אמרם, זה בעניין הבת האמצעית שלי, מטילדה. לא רוצה להתחתן. בכל פעם שמביאים לחתן, היא מגרשת אותו. היום זה הפעם השנייה שאנחנו מבטלים את השידור. מה יהיה, חכם אמרה? הדמעות שלי כבר התייבשו. מה יהיה? מדם קסטל, בעזרת השם תתחתן. מתי? יא ריבון העולמי. בינתיים יש לשון הרע, וכל ירושלים מדבר. מה יהיה? מה? דניאל! כערה עם שמן! די לי רצלה. מדם קסטל, הנה כאן כערה עם סמן. תחזיקי. תחזיקי טוב את הכערה ותגידי לי מה שאת רואה. חונן לידם דעת ומלמיד לך. חכם אמרה, אני רואה איש. אני רואה איש רוכב על סוס. כן, זה מלך. זה נותן לך תשובה, אומר מה לעשות. חונים. עכשיו אני רואה גלגל. הנה עוד גלגל שניים. יש עוד גלגלים. כן, זה מרכבה. את רואה מרכבה, זה טוב. מה, מה, מה עוד? כן, ככה ממרם, זה מרכבה. עכשיו אני רואה כמו עננים לבנים. עננים לבנים. כן. יחד או מפוזרים? רגע, רגע. קודם היו מפוזרים, עכשיו הם ביחד. מה זה? זה תסתכלי מה עוד, מה עוד? עכשיו אני רואה הרבה גרגירים של אורז, או חיטים או גרעינים. כן, זה אנשים, זה טוב, את רואה הרבה אנשים, מה עוד? עכשיו אני לא רואה כלום, עכשיו זה שמן, סתם שמן. כן, עכשיו זה סתם שמן, זה נכון. דניאל! אדם קסטל, קודם כל נשים בשם מבטחנו. מראה טוב ראית, בשורה טובה. אמן, כן יהי רצון. עלייך לקחת את ביתך האמשאי, להוציא אותה מהשכונה ולנסוע במרכבה למקום אחר. ולאן ניקח אותה? יש לי רק אחות כאן, בעיר העתיקה. טוב מאוד, תביא אותה הנה. ואיפה נמצא לה פה חתה? טוב ששאלת, אני אגיד לך. כל יום לפני שקיעת השמש, תביא את ביתך אל הכותל המערבי. לא יעברו 5 שבועות, והיא קלה. בדיוק, אתה בטוח. בטוח. אך, איך אני מתביישת ממך, חכם אבא. מה יש להתבייש? זה עבודה, זה לא... אך, אילו בעלי היה יודע, חכם אבא. אילו בעלי, אדו מה זה? זה עבודה, לא? לא, אבל מדם... זה דניאל בין הזיכונים שלי, את מה קורה? תבוא פה, תגיד לי. מה שלום חם קסטל? אל תשאר, צרות עם הילדים. בשביל זה באתי אליך. לא רק שהבת לא רוצה להתחתן, היא מעליבה. היא פוגעת באביה, והוא רותח. ואיך רותח? מה לעשות, בנים גידלתי ורוממתי. אצלנו במרוקו יש משל שאומר, את לוקחת ענפים, מבעירה אש, שמה עליה קומקום מים. כשהמים רותחים, מה הם אומרים? מה לימדתי אותך? ינאדי קונט מאו ג'רית, ותחת סזר צהווית, ולעוד ירבית בהנקווית. מה הוא אמר הבן שלך? מה הוא אמר? הוא אמר ככה, כשהמים רותחים, הם אומרים ככה. אנחנו היינו מים וזרמנו, בין העצים שטפנו, וענפים אשר גידלנו, בהם נשרפנו. ואיך לא נרתח? אך, אמת ויציב, חכם אמר. אמת ויציב. תהיה בריא ותאריך ימים, חכם אמר. תאריך ימים. ואת לא תשכחי, תביא את הבת שלך אל הכותל המערבי,
לא יעברו חמישה שבועות והקלט ותזכחים על הקריסטל. תאמינו או לא תאמינו, תרצו או לא תרצו, אבל חכם אמרה מזר, מטילדה אחותי התחתנה. אמא לקחה אותה כל יום אל הכותל המערבי, ואז היא פגשה באלברטו. זו הייתה חתונה מיוחדת במינה, כמובן בגלל ויקטוריה. עוד פעם, ויקטוריה. כשאני נזכר בה אפילו עכשיו, אני מרגיש דפיקות בלב. ויקטוריה. שחרחורת יקראוני יפית כל כך בעינייך אש בוערת ליבי כולו שלך בעינייך אש בוערת ליבי כולו שלך שחרחורת יקראו פעם בחג הסוכות ההורים הביאו את ויקטוריה ללון אצלנו. אמא אמרה שנשגיח עליה כי היא הייתה יתומה. אני ואחי התאהבנו בה מרגע ראשון ולא יכולנו לגרוע ממנה עין, אבל אחותי מטילדה קנאה בה. אני לא יודע מה סיפרה מטילדה לאמא, אבל למחרת בבוקר החליטו ההורים להחזיר את ויקטוריה אל הסבתא שלה. אז רגע, איפה הייתי? כשאחותי מטילדה התחתנה... די, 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 מספיק! עכשיו אני אספר! אני אספר על ויקטוריה ומה שקרה בחתונה של אחותי מטילדה. טקס החתונה של אחותי מטילדה נחוק כהלכתו. לאחר החופה ניגש החכם שבתאי וברך את הזוג. ברשות מוריי ורבותיי שמיים ברוך שהגיענו לזמן הזה ומבשרנו נחזה והביאנו עד הלום נופך ספיר ויהלום זה החתן אלברטו הוא אברהם גלנטה נער חמודות ומשופע במידות שכלו כגחלת לשונו אש אוכלת בין המעלה ובפז לא יסולה וזאת הקלה מטילדה היא אסתר לבית קסטל קלנה וחסודה ובכל מעשיה מדודה מנורה טהורה ואספקלריה מהירה היא רצון שתחיו בשמחון ולא בעצבון ולא יחסה לחמכם ולא יכבה נרכם ולא ייפול פרי בטניכם ולא תבואו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון והשם יצילכם משכן רע, מפגע רע, מעין הרע ומלשון הרע ובא לציון גואל ומרא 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 כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל ששון וכל אז התחיל נשף החתונה אבל לפני שהגיע לסיוע הופיע החלבן האשכנזי זלמן רוזנגרטן וביתו מזל טוב, מזל טוב. ברוך הבא, רב זלמן. סיימפרן אלגריאס. סיימפרן. מה שלומו, רב זלמן? ברוך השם בנדיד שילדי, איננה ויגנדה. זאת הבת של הרב קלקי מהר. נחמדה מאוד.
מזל טוב. תודה רבה. תודה רבה. תמשיכו לך. לבוליסה שפתה תמרוגו כסל המטלת לבינה לקרשת. ריקטלה, בואי תרקדי איתי לבוליסה שפתה. לבוליסה, בבוליסה לא נכון. אני לא יודעת לרקוד. אז שתשאיר משהו. אני לא יודעת לרקוד, אז שתשאיר משהו. אני רוצה לחתונה. רבקלה, רבקלה, פייגלה שלי. אם לא מבקשים ממך מיילה, אבל מבקשים. רבקלה, תשאיר לכם שיר. אבל מה אני אשיר? מה שייך, מה תשאירי פייגלה? זאת חתונה, לא? אז תשאירי משהו לחתונה, ולפס משהו ארויס פנהרץ. קח אותי אליך. קח אותי, זה טוב. זה טוב. תודה רבה. אופלה, שניים, נו. עזורי, אופלה. אז, נוקה הרבה. מרקו, סטייק, זה המשיגים. אלוהים, אלוהים, אל רחום וחנון, אוי, קח אותי אליך, אוי, קח אותי אליך. אלוהים, אלוהים, אל רחום וחנון, אוי, קח אותי אליך. אללה, תיקח אותה כבר. באו חמאסים בידם חרבות, הכל, הכל הרסו, הכל, הכל חמאסו, הבית הרסו ואבא רגו, ואם המצער מתה. אלוהים, אלוהים, אל רחום וחנון, אוי, קח אותי אליך, אוי, קח אותי אליך. אלוהים, אלוהים, אל רחום וחנון, אוי, קח אותי אליך. אל דיוק אל התומה. מזל טוב. יש לה עוד שיר. לא. מי יודע באיזה מצב רוח הייתה נמשכת החתונה. אלמלא הופיע פתאום ויקטוריה ולקחה את העניינים לידיה. ויקטוריה! מזל טוב! תודה רבה, מיקי. מזל טוב, אלברטו. יופי שבאת. תודה. היידה, ויקטוריה, בואי תגרשי את החושך שזאת עשתה לנו. מה קרה פה? תשאירי, תעשי שמח. תשאירי, תרקדי. מה לשיר? תעשי שמח. קח אותי אליך. מה זה? היי, ויקטוריה. אופה. לאישה גלפיסינו. ממנה היא רקדה לכבודך. מכירים אותה, מנענעת את השדיים שלה כדי לפתות את אלברטו. מטילדה, את השתגעת? את חושבת שאני לא זוכרת
איך ניסית לפתות את האחים שלי כשגרת אצלנו בסוכות? פתאום זה לא נכון. היא מקנה. די, מספיק, זה החתונה שלה. היא מקנה מפני שאחריי מחזרים ואחריי לא. מי מחזר אחרייך? הארמני שלך מהעיר העתיקה? די, באמת. אז מה אם הוא מחזר אחריי? אני לומדת לא לנגן על מנדולינה. ממתי קוראים לזה לנגן? לא, בסדר. הארמני מנגן עליה! מנגנת! הוא אף פעם לא נגע בי. שקרנית, את הלכת עם אנגלית? מה? די, מספיק. בטח, בטח. אני הלכתי עם אנגלית. כולם הלכו איתי. והחתן שלך אלברטו לא הלך איתי. את תשאלי אותו, מטילדה, תגיד לה אלברטו. תסתמי את הפה, כן, אבל איתי הוא התחתן ולא איתך. איתי הוא התחתן. מפני שלא רציתי. לא, מפני שלא היית בתולה. אמרת. אמרתי שאת לא בתולה. את שכבת עם כל אחד. כל ירושלים יודעת. אני שכבתי עם כל אחד, מטילדה. אני לא בתולה. אני אראה לכם. אני אראה לכם. אלוהים ישלם לכם. מרקו, אתה רוצה להתחתן איתי? אני? כן, אתה. אני מרקו, מוכר הבורקס. כן, אתה מרקו, מוכר הבורקס. אתה תתחתן איתי, מרקו, אבל בתנאי אחד. אבל אני מרקו. כן, מרקו, אבל בתנאי אחד. מתי שאני ארצה, מתי שאני אבקש, אתה תיתן לי גט. ויקטוריה, אני... בואי איתי, מרקו, אני אראה לכם. אני אראה לכם כולכם. תתביישו לכם. תתביישו לכם. שפכתם את הדם שלה. תתבייש לך אתה. בחתונה שלי הלכת לרקוד עם הפרוצה הזאת. אבל היא עשתה שמח לכבודך. לכבודך. אני מבטלת על הכבוד הזה. קלקלה לי את החתונה. אינקזה, בסתה, מספיק, אינקזה. אינקזה, מספיק, אינקזה. כך הסתיים נשף החתונה של אחותי מטילדה. החתונה התקלקלה, מה לעשות? כפרת עוונות. ככה זה לשון הרע, כמו סק. קל לתפור, אבל קשה לקרוע. כל אותו לילה לא עצמה אחותי עין. Tú percurates querer amarme y hoy me abandonates por otra mujer. ¿Quién me va a querer a mí? ¿Quién me va a querer a mí? Amor por ti.
לכן מנובלות. עכשיו טוב לכן מחשפות, הביטו רחלנים, הביטו מנובלים, שהצרה תאכל אתכם כולכם. הנה לך מטילדה, מטילדה הנה לך, אני תוקעת לך את הלשון הרע שלך. הנה גם את פלומבה וגם את סטרינה, אני תוקעת לכן את הלשון הרע שלכן, אוך שהיא תהיה ארורה לעולם, לעולם. די, ויקטוריה, מספיק, ויקטוריה. לא מספיק, הרקו! לא מספיק. קח בתקע את זה שם על הגדר, מרקו. שכל השכונה הזאת תראה. שכל השכונה הזאת תראה, מרקו. שכל השכונה תראה, מרקו, רחלנים! ויקטוריה, די, הבאסה! לא צריך, מרקו. מרקו. הנה החפצים שלך, קח אותם ולך לשלום. למה? מה אני עשיתי לך? מרקו, קח את החפצים שלך והסתלק. לאן? לאן את רוצה שאני אלך? אנחנו הסכמנו, מרקו, לך. לך! מה הסכמנו? אתה תיתן לי גט מתי שאני אבקש. גט? מרקו. מרקו, אתה תקיים את מה שהבטחת, אתה שומע? מחר אתה בא איתי לרבנות ואתה נותן לי גט. אני לא אתן לך גט, ויקטוריה. מרקו! אני לא אתן לך גט, ויקטוריה! אף פעם, אף פעם! אף פעם אני לא אתן לה גט, אני אפילו תבקשי, אפילו תתחנני, אפילו תבואי על הברכיים פה, אני לא אתן לך גט, אני, אף פעם. מרקו, אתה הבטחת. אתה הבטחת, מרקו. אתה הבטחת, מרקו. אף פעם, אני לא אתן להגיד. מאז לא ראינו יותר את ויקטוריה. מטילדה אמרה שראו אותה ביפו. מרקדה אמרה שראו אותה בטבריה. ואילו מרקו חזר למכור בורקס וציפה שויקטוריה תשוב אליו. לפעמים אני חושב, כל כך הרבה קורה בשכונה אחת קטנה
וכל כך הרבה קרה ולא סיפרתי. המים זורמים, אבל החול נשאר. אספתי את החצר הזאת לפני הרבה שנים, אבל מה אגיד לכם, שום דבר לא יעזור. כי אני כמו בובה של גומי עם נעליים מאופרת. מתנודד לכל צד, אך הרגליים תקועות חזק כאן. היום אני מסתכל, מה אני רואה? אנטנות של טלוויזיה. בשכונה שלי בירושלים, טלוויזיה. איך חביבי, איך שהזמנים השתנו. טוב שכמה מנגינות עוד נשארו. לא ראיתי אותו. ואני אולי גם לא אזכה כבר לראות אותו. אבל שיבוא. לא, לא, לא בשבילי, אלא בשביל... רק שיבוא. לבידה דון, בודל, רכי, יונת ודון,